עכשיו בגלץ, טל אברהם עם רצועת הביטחון. עורכת ראשית, טלי ליפקין שחק. אנחנו נעסוק בתוכנית היום בזר הטיעון עם תת אלופי אופק בוכריס ובעיית המוטיבציה שהתגלתה בכל עוצמתה בגיוס לשריון. אין כמובן איזשהו קשר בין הפרשות, אבל בשתיהן מאחורי הקלעים, הרשתות החברתיות גועשות. האם מחאה ציבורית ברשת מאיימת על הסדר הטיעון? איך צהל פועל בה ואיך מעודדים גיוס לחיל כמו השריון בעידן הרשתות החברתיות? נעסוק בנושאים הללו בהרחבה ונדבר גם על צהל בעידן הרשתות החברתיות. ולסיום נלווה גם את הגיוס למערך ההגנה האווירית, פעם מפקד גדוד הפטריוט הצפוני. רצועת הביטחון, אנחנו מתחילים. עכשיו אנחנו חוזרים לנושא השריון, גם מזווית אולי הרשתות החברתיות, אותה פרשה באמת למעשה שבבקום, רבים, מעל 80 מתגייסים חדשים, טירונים, שאמורים היו להיות בדרך להיות טירונים, בחרו שלא להתגייס לשריון, העדיפו כאלה. ואנחנו רוצים גם מהזווית הזו להסתכל רגע על הרשתות החברתיות והמשמעות שלהן. איתנו אלוף משנה במילואים רונן איציק, לשעבר מפקד חטיבת שריון וחוקר היום יחסי צבא חברה. ערב טוב לך. ערב טוב, תודה לך ולמאזינים. וניב קלדרון, יועץ שיווק דיגיטלי, מומחה בבניית קהילות ברשת. ערב טוב לך, ניב. ערב טוב לך גם. בוא נתחיל דווקא מהזווית הממש מקצועית, דיגיטלית, אינטרנטית, ללא כל קשר לצבא, שאתה בוחן את העניין הזה במושגים של רשתות חברתיות. אתה רואה איפה הצבא יכול לגעת בבני הנוער הללו טוב יותר? כן. אני חושב שהצבא צריך לטרגט את בני הנוער בשונה מאיך שהוא מדבר אליהם כיום. הנוכחות של צהל ברשת רגע, הגדרת מושג שהוא על הכיפק, לטרגט, כלומר מהמילה מטרה, נכון. לתווך אותם לאזורים בהם הם פועלים, נכון? ליעד לא, מסוים. הכוונה שלי היא לתווך, או תסלח לי, אני אשתמש במילה לתרגט יותר נוח, לתרגט את האנשים בגיל הנכון. אם מסתכלים על הנוכחות של צהל, למשל בפייסבוק, בטוויטר ובאינסטגרם, אז אנחנו רואים שיש את צהל הגדול, שעסוק ביחסי ציבור של צהל הגדול, אבל אם תיקח כהשוואה, נגיד את קוקה קולה, אז לחברה עצמה, למותג עצמו, יש את הנוכחות של קוקה קולה הגדול, אבל יש לו גם נוכחויות פר מדינה וגם פר גיל. אם תיקח למשל את התת מותג הזה שקוראים לו פסטיבל סאמר לאב, אז אתה תוכל לראות שהוא מטרגט רק okay. בני נוער שאמורים לבוא לפסטיבל okay, אוקיי, אז בוא ננסה לתרגט אז בוא ננסה לתרגט את השיחה הזאת איתך גם לטובת השיח הצבאי. כלומר, שאני מסתכל ואני מנסה להבין את בני הנוער היום, לא פעם לפחות אנשים מבוגרים כמוני פועלים עדיין במסגרות או מנסה לשווק לנוער דרך מתווכים שלאו דווקא מדברים אליהם, אם זה ללכת לבתי הספר, אם זה בפייסבוק שלאו דווקא הוא רלוונטי, ושאני למשל מסתכל לא פעם או מנסה להתחבר לצעירים, אני רואה אותם בכלל פועלים ביוטיוב, כל מיני ערוצים שאנשים פותחים והקרנות ודברים מהסוג הזה, נכון. גיא טיווי למשל, היוטיוב כפלטפורמה שמישהו פותח ויש לו מאות אלפי צופים. דובר צהל צריך להיות שם? חד משמעית. אם הוא נמצא בכל כך הרבה שפות ובכל כך הרבה פלטפורמות, זה מה שהוא עושה כלפי חוץ. עכשיו הוא גם צריך איכשהו לעזור לבני הנוער, שהם בסך הכל ילדים, להבין קצת יותר מה זה הצבא. בשפה המתאם כן, סליחה? וחוץ מלתרגט, צריך להבין את ההקשבה שלהם, צריך להבין איך הם מקשיבים למדיומים השונים, צריך להבין שכל כמה שנים נכנס מדיום חדש, היום פייסבוק זה למבוגרים, היום הילדים נמצאים בסנאפצ'אט. אז אתה יודע, זה בדיוק הוויכוח, אבל היה לי איזה שיח בפייסבוק עם אלוף משנה במילואים רונן איציק שנמצא איתנו כאן, שבסוף השבוע האחרון בתור שריונר גאה, פשוט הפציץ את הרשת
ללא סוף בתמונות, בווידאו, וגם קיבל הרבה מאוד תגובות, ואני אמרתי לו, תשמע, אולי אתה לא בפלטפורמה הנכונה. רונן, אתה רוצה להגיב על הטענה הקשה הזו? קודם כל אני רוצה להגיד שאני שריונר גאה, טל. אוקיי. לא יהיה ספק בעניין הזה, חשוב להתחיל פה. תראה, אני מתחבר מאוד למה שנאמר פה, אבל אני רוצה להגיד, גם בתור הורה, גם בתור מורה וגם בתור מרצה, בוודאי שהנוער נמצא בפייסבוק. נכון, יש עוד ערוצי מדיה אחרים, אבל הפייסבוק הוא הפלטפורמה המרכזית היום בעולם. וברגע שאתה מצליח לזהות מוקד של דלקה, ואני בכוונה מדבר במושגים האלה כי הם אותנטיים לחלוטין, הנה איך מה שחווינו לפני שבוע, אתה צריך לפעול בשיטה של קבאי, לזהות את המוקד ולרוץ אליו. ופה אני חושב שצהל נמצא באיזשהו פאול. הפאול הזה התחיל באירוע דוד הנחלאוי, הבנו שדרך הרשתות מתחילה דלקה, והדבר הזה סוחף, וזה מייצר גל, וזה מייצר תודעה, ולהבנתי, וצהל כן נמצא ברשתות. אבל רונן, רגע, כי אני רוצה רגע למקד אותך בשאלה, כי השאלה היא לא כיבוי השריפה בעת שהיא מתרחשת. האם אין דרך לחזות את הבעיות הללו, שלא נופתע בבקום, שנניח מחר בבוקר הולכים ויש את, נניח ויש את פינוי עמונה וצהל אולי לא נמצא במעגל הפינוי, אבל כבר מתחיל לזוז משהו ברשתות, ואולי ככה מתחילים ודאי, לשמוע על סרבנות. איפה היכולת להרים את הדגל לפני? זה בדיוק מה שאני אומר. אני אומר, אל תחכו שהשריפה תדלק ואתם תהיו תגובתיים. תהיו במקום של לאתר, לזהות, ליזום ולהוביל את השיח. שם אנחנו עוד לא נמצאים, עוד לא למדנו את זה, ראינו את זה באירוע אלור עזריה, הרשתות מכתיבות את התודעה, והתודעה מכתיבה את התודעה, וכל מה שאתה מנסה לשגר אחר כך כבר לא רלוונטי, כי המציאות התעצבה. הצבא צריך לעבור ממוד תגובתי למוד יוזם. Okay. הצבא צריך להפעיל מערכת שלמה, כדי לזהות את העניין הזה, ממש כמו שעושים את זה במישהו. ודאי, ולהוביל, ליזום, להוביל שיח, לייצר תודעה, לייצר תודעה. אגב, זה נכון גם בהקשרים אחרים של לחימה ובתים מבצעים. יש צורך ביצירת תודעה. היום המציאות היא ברשתות. הרשתות הן כיכר העיר. זה מה שקורה היום ברשתות. ואם אתה לא שם... ממש, משפט 20 שניות רק לסכם את הדיון, כי אנחנו חייבים לסכם אותו, לסיים אותו. אני רוצה להגיד שצהל יודע לעצב תודעה, והוא עושה את זה כבר כמה שנים, בהקשר של דיפלומטיה ציבורית דיגיטלית, וכמובן איכשהו מתקשר את המבצעים. פה מדובר על, על קהל אחר לגמרי, שזה צעיר. הילדים שלנו. צעיר. נכון. לגמרי. ברור. אמת, אמת ולהציב. חברים. וזה הקהל הכי חשוב, זה הקהל הכי חשוב, כי צהל הוא צבא. אז אתם, אני לא אתפלא אם בעתיד אנחנו, אני לא, וכאן אנחנו נסיים, אני לא אתפלא אם בעתיד שישר יתקיים דיון באקה, יביאו גם חבר'ה צעירים, וימשבו אותם, וידברו איתם, וישאלו אותם, תגידו איך אפשר לפנות אליכם יותר טוב כדי להבין אתכם. חברים. לגמרי, חד וחלק. תודה רבה לכם, אלוף משנה במילואים רונן ניציק, ולך ניב קלדרון, יועץ שיווק דיגיטלי. ערב טוב, תודה על השיחה הזאת. תודה, תודה, להתראות. שיחת חתך,